עכשיו השם מרחם. הרב זה איך קראו לנו? הרב צדיק איך קראו לנו? שניים. היה אומר ככה, מי שמסתכל שחור לבן, יש לו גיהנום שחור לבן. מי שמסתכל צבעוני, רב חשינה. מי שמסתכל צבעוני, יש לו גיהנום צבעוני. כך היה אומר השם מרחם. דברים שאדם רואה, השם מרחם זה. לא, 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 לא עוזב אותו, אני זוכר בפורת יוסף, הרב שלנדר אמר לנו, בשם אחד המשגיחים הגדולים, שאומר שהיצר הרע, כל מיני תמונות לא טובות שאדם ראה, יכול להביא לו אותם מתי? אחרי 40 שנה בנעילה ביום הכיפורים. באותה שעה להביא לו את התמונות הלא טובות שהוא ראה רבותיי. וזה הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה. שיצר רע מלאך המוות מלא עיניים. מה זה מלא עיניים? כל הראיות האסורות שהוא ראה כל החיים הוא מבין לו בשעת הפטירה. ואז הבן אדם רואה את זה ומתפלל, פותח את הפה, זורק לו, שם המוות לתוך הפה וזהו, וזה נגמר הבן אדם. אז לכן זהו, אומרת הגמרא, קירות ביתו של אדם. המזלגות רבותיי, המזלג המזלג יעיד מה הבן אדם אחר, מה הבן אדם אכל. אכל אוכל כשר או שאכל, איך קוראים לזה? פירות ים, ילל ילל, איזה פירות ים, איזה פירות ואיזה ים, השם מרחם רבותיי. לא, לא רוצים להגיד דגים טמאים, שרימפס, השם מרחם, פירות ים, איזה פירות, איזה בטיח, השם מרחם רבותיי. ביומת יתאמו מחולה ונטמתם בה, אל תקרה ונטמתה אלא ונטמתם. עבירה מטמטמת ליבו של אדם. עבירה מטמטמת ליבו של אדם, השם מרחם רבותיי. אנחנו נברך את בעל הבית וחיים. שיזכרו, יזכרו ברעייתו בעזרת השם, שהשם כאן בבית הזה, יפקוד אותם בבנים ובנות, אושר ואושר, סוף השמחות לכל טוב, וכן ירצו, ונאמר אמן. יאללה, על מה עם זה מיושבים? שיר. שיר.